לצורך זה אני רוצה להזמין לסוג של אימות לבמה את רינה דגני. היא חוקרת ערים, מומחית לתחום האיור, מנכ"ל גיאוקרטוגרפיה, וג'קי מוקמל, מנכ"ל ובעלים של מה נכסים. בבקשה. אני רק אקדים ויאמר שאני רוצה דווקא להצליב את שניהם בנושא אחד, שבו בבקשה, בנושא אחד מאוד חשוב, וזה בעצם הבריחה מתל אביב של משרדים, כי המחירים שם איומים. רינה יותר תתמקד בתחום הפריפריה, ועתיד לא כל כך ורוד בתחום הזה של חלוקה לשתי מדינות, וג'קי ידבר יותר על המחקר שנוגע לנושא של העזיבה לתל אביב להרי הלוויין עקב העלויות הגבוהות. רינה, תתחילי אולי. הכנתי מצגת קטנה שפשוט תראה לנו קצת את הנתונים לפני שאנחנו מתחילים בנושא של הדיון. אז הנושא שלנו זה שוק הדיור, שוק הנדלן, לאן יעלה ירד, ואני בעצם העדפתי לקרוא לזה מתקפת אזורי תעסוקה במרכז הארץ. זה קצת מצחיק מה שאני אומרת, אבל תכף אני אסביר למה אני מתכוונת. בעצם אנחנו מדברים על מדיניות הממשלה. מה היא עושה? מדיניות הממשלה היום משחררת קרקעות ונותנת הסכמי גג. אנחנו נדבר על מה זה עושה מבחינת ריכוז האוכלוסייה, ואיך זה משפיע על ריכוז של שטחי תעסוקה ומשרדים, שזה חלק מהדברים האלה, ומה אנחנו יכולים לעשות בשביל למנוע את נטישת הפריפריה. המדיניות שלנו היום, של מדינת ישראל, בעצם גורמת לעיוות של שוק המגורים ושוק התעסוקה בישראל. למה? יש לה מאזן, היא בונה, היא מרכזת את הכל במרכז הארץ, ובעצם מוציאה ומחברת גם את התעסוקה. זאת אומרת, יש לה השפעה ישירה על מחירי הנדלן, היא מציפה את השוק של הדיור באופן ממוקד ביישובים מסוימים, ובעצם מסיטה את הביקוש מהמגורים מהפריפריה למרכז הארץ. התוצאה היא, אנחנו מקבלים מדינה במרחב גדרה חדרה ונטישה של הפריפריה. אם נסתכל על התחלות הבנייה, אני מתחילה בנושא של הבנייה, כי זה קשור אחר כך גם בתעסוקה ובמשרדים. כשאנחנו מסתכלים על התחלות הבנייה, אז כולכם רואים את הצבע התכלת, שבעצם מראה שמשנת 2009 או מ-1999, מה היה כמות הדירות שנבנו במחוז תל אביב והמרכז ביחד. רואים שזה עמודות קטנות, וככל שאנחנו עוברים לקצה של השנים האחרונות, ב-2012, 2013 ו-2014, אנחנו רואים איך מספר הדירות עולה בתל אביב, באזור תל אביב והמרכז. זאת אומרת, הביקושים גוברים, ואנחנו בעצם נותנים להם להיכנס לתוך הנושאים האלה. אני רק, הנה, דוקטור דגני, אני רק מבקש באמת שנתמקד בנושא המסחר. אני רוצה תעסוקה, זהו, עכשיו אני רוצה להביא את זה לתעסוקה במקרה הזה. זאת אומרת, אני רוצה להראות שבעצם מה שיקרה היום, כתוצאה מהמדיניות החדשה של הסכמי הגג והשחרור הקרקעות, בעצם אנחנו נגרום לזה שיהיו בתוך גוש דן, מרכז הארץ, 35,000 יחידות דיור, מתוך ה-50-55 נגיד שיבנו בשנים הקרובות. זה מה זה אומר? שבעצם אנחנו עוצרים את הפיתוח של הפריפריה. זאת אומרת, תוספת אוכלוסייה מצריכה גידול בהוצאות הרשות המקומית, מצריך מקורות הכנסה לרשות המקומית, מצריך ארנונה עסקית. אבל אני רוצה לעצור אותך ולהקשות, כי פשוט זה סוג של דו-שיח. וזה מביא לעסקים. שניחה, רינה. אני רוצה להקשות ולהגיד שמבקר המדינה בעצמו, נתניהו במהלך כל הדיבורים, האשים את ממשלת אולמרט על זה שהיא בעצם יצאה לפריפריה וגרמה לעליית המחירים. ואת בעצם אומרת הפוך. היא לא יצאה. היה צריך לצאת לפריפריה. בוודאי. בוודאי, היה צריך לצאת לפריפריה, ואנחנו בעצם נמצאים היום במצב של ריכוז, ואני רוצה לראות את המספרים האלה עוד שנייה אחת בנתונים. זאת אומרת, התוצאה הזאת שאנחנו רוצים, שאנחנו מביאים את האוכלוסייה לתוך למרכז הארץ, למחוז תל אביב, מחוז מרכז, בעצם גורמת לנו להגדלת שטחי התעסוקה. היום אנחנו מלווים עשרות יישובים בפיתוח שטחי תעסוקה. כפר יונה, נס ציונה, הוד השרון, כפר סבא, הרצליה, גדרה, חדרה, כל אחד מהם רוצה 2 מיליון מטר מרובע, מיליון כבר לא מספיק להם, אז כל אחד רוצה יותר. זאת אומרת, אנחנו בעצם מרכזים את כל התעסוקה במדינת ישראל לתוך המקום. מחסלים שטחים ירוקים, מקטינים את הפעילות העסקית, גורמים לעלויות ניכרות בפיתוח של כל אזור תעשייה בכל מקום צמוד, פרדסיה, כפר יונה, נתניה, כל הכפר. מה יקרה בשורה התחתונה? השורה התחתונה זה שבעצם אם לא נעצור את הדבר הזה, אז יהיה אסון. זאת אומרת, מדינת ישראל, תסתכלו על הנתונים, צריכים, קודם כל אני חושבת שצריך גם להתייחס, כמו שאמר כבר בן קודם, שהמגורים, דיברנו על המגורים, חסר, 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 אף אחד לא רואה שגם חסר שטחי תעסוקה במדינת ישראל. תסתכלו על הגרפים, משנת 85, אנחנו רואים איך שהגרף עולה ויורד
ובעצם אנחנו נמצאים היום בשנת 2014, כאילו אנחנו נמצאים בשנת 90. זאת אומרת, כמות הבנייה היום לתעסוקה, תעסוקה זה גם כולל משרדים, תעשייה ומשרדים. ברגע שאנחנו רואים את הגרף הזה, כל אחד רואה בעין, לא צריך להיות חכם גדול, בשביל לראות שבעצם אנחנו בונים היום כמעט כמו שבנינו בשנות ה-90. כלומר, במילים אחרות, מה שאת אומרת, זה שבעצם יישובים חדשים, שכונות חדשות, כמו חריש, כרמי גת, בעצם יבלו ברכבת או בכביש 6. או בכביש 6, או שמסכים שלהם תעסוקה, ומי יכול לבנות להם תעסוקה. זאת אומרת, אנחנו מתחילים לפזר את הארץ, אבל הסך הכל צריך הרבה שטחי תעסוקה שבעצם לא בונים היום. היום יש בישראל בערך, לפי הבדיקות שקיבלנו משרד הכלכלה, בעצם רואים ש 300 מיליון שטחי תעסוקה יש, לא צריך לתכנן שום דבר, יש המון שטחי תעסוקה, 40% מהשטח הזה ריק, וזה דברים שצריך לתכנן. ואם אתם רוצים לראות את התמונה, מחוז תל אביב ומחוז המרכז, אתם רואים שזו אותה תמונה שהצגתי לכם קודם. בעצם מה אנחנו אומרים? שיש היום ריכוז של כל התעסוקה במרכז הארץ, וזה יהיה עוד יותר גדול, וזה ימשיך ויתרחב. תסתכלו על הגרף הצהובים, שכמה היום בונים בהשוואה לכמות האוכלוסייה. זאת אומרת, כמות התעסוקה במרכז הארץ הולכת וגדלה, ולכן בעצם אנחנו מקבלים בעיה. ופה יש לכם את החישוב, מי שרוצה לראות מה יקרה בפריפריה. זאת אומרת, אם גוש דן יקבל היום 1.2 מיליון, אז לא נשאר כלום לכל מדינת ישראל, ירושלים, חיפה וכל האחרים, בעצם נשארים היום בלי שום דבר, וזה חישובים של כמה מטר צריך פר בן אדם. ואני אפסיק פה, אם תרצה נמשיך אחר כך okay, למשהו אחר. תודה רבה. ג'קי, בעצם אתה... המסקנה החשובה מכל הדברים האלה, שאם אנחנו הולכים למה שנעשה היום, צריך בעצם לרכז ולהפוך לאשכולות ולהפסיק לבנות בכל מקום אזור תעשיית תעסוקה משרדים, אלא לרכז אותם במקומות ולחלק את ההכנסות, זה בעצם התשובה שלי. תודה. ג'קי, בעצם במילים אחרות אפשר לומר שאתה התרעת כאן על ירידת מחירים, והיום אפשר לראות, כמו שאתה כבר במחקר שעשית מצביע, על בריחה מתל אביב בגלל היוקר שלה. מה יקרה? האמת היא שאת ההרצאה של מנכ״ל משרד הבינוי הוא הצליח לבלבל אותי. אני לא יודע אם הוא מפנה משרדים מדירות או הוא מפנה משרדים מבניינים ישנים. הפתרון היום שניהם? יש בתל אביב, שים לב, בתל אביב כ-250 אלף משרדים שנוטים ליפול אפילו. ולאחרונה ראינו את בית אלעל. בעולם המפותח באו ואמרו, בניינים כאלה ישנים, ניתן היתר לבעל הבניין לשפץ את הבניין על פי הנורמות שלנו, וניתן לו אפשרות להפוך אותו למגורים. מה שקורה בניו יורק. זה קורה בניו יורק, בפריז, במדריד, בהמבורג, בברלין קרה. ולא בישראל. ולא בישראל. להשכלה כללית, תחום המשרדים בישראל, לעומת המדינות המרכזיות באירופה וניו יורק, אנחנו נמצאים ב-15 מטר מרובע לתושב. וואו. כאשר בניו יורק זה 4.9, בפריז זה בערך 10, בברלין זה 4.7. איך אתה רואה את השוק? מה הצפי שלו? אני חושב שתחום הספרות הולך וגדל. יש ספרות למוסדיים שאנחנו יודעים עליהם, ויש את התחום הספר האישי שאנחנו מסתפרים כאשר אנחנו קונים את הנדלן וצריכים להזכיר. אני חושב שבונים בלי בדיקה, בלי סטטיסטיקה, קצב הבנייה הולך וגדל. אזור המרכז, לדעתי, עד 2018, הולך לקבל בערך 1,000,000 מטר מרובע משרדים. ולא נשכח לציין שאתה בעצם השלוחה של CBRE, שזה חברת המחקר הגדולה בעולם. בעולם. שזה לא שהמחקרים שאתה מדבר עליהם באמת בקרקע, זאת אומרת. עכשיו, אנחנו בודקים, זה רק אזור המרכז. גברת גני מדברת על הנושא הזה של פיתוח אזורי תעסוקה, ובאים אליי על פיתוח אזורי תעסוקה גם בצפון. ואני אומר, מה גדל באוכלוסייה? יוקנעם זה דוגמה טובה. יוקנעם זה דוגמה מצוינת, אבל משהו צריך להיות גדל, עלייה, משהו. אין, לא רואה. אני לא יכול להגיד על השכונות שלך בפעולה ובמקומות נוספים. שוק המשרדים עד 2000 ובערך 2008, אנחנו ראינו עלייה של ביקושים. זאת אומרת, חברות התפתחו, גדלו. היום הצריכה של השוק הייתה בערך 200,000 מטר מרובע משרדים בשנה. כל השוק הישראלי. כאשר מתוכם זה משהו כמו 100,
120 אלף מטר גידול ו-80 אלף מטר שדרוג של אנשים השבוע. היום אנחנו רואים ביקוש של 130 אלף מטר, שמתוכו זה 100 אלף מטר או 90 אלף מטר שדרוג, והשאר זה התפתחות. זה הולך וקטן, ואנחנו לא רואים עלייה בכלכלה, אנחנו לא רואים איזה נסיגה, ואני רואה שבונים ובונים ובונים, ואני שואל למי? למי? למי זה צריך להיות? ואין תשובה. אין תשובה. ואני חושב שזה מעוטט. אני חושב שזה מעוטט על איזושהי ירידה במחירים, או אני לא אגיד ירידה במחירים, אני אגיד אולי רמת סיכון מאוד גדולה. כלומר, נראה יותר ויותר נפגיע לקשיים של יזמים. בדיוק. לכן אני מציע לרשויות, ואני חושב שלרשויות זה לא מעניין, ופניתי בעיריית תל אביב, אני חושב שהסתובבתי בכל המחלקות. חבר'ה, קחו בניינים ישנים, קחו את אזור השוקן, ברחוב השוקן. מי גר שם? 700 מלטשות עזבו בבורסת רמת גן, להודו. באזור השוקן אתה רואה שמי שמגיע לשם, יסלחו לי, זה כל מה שנקרא השוהים הבלתי חוקיים, בתוך בניינים שיכלו להיות בנייני פאר לדעתי, בניינים שהצעירים רוצים אותם למגורים. טוב, אני מקווה שמקבלי החלטות פה בקהל יקבלו את ההחלטה. רינה, תגובה האחרונה, יש לנו חצי דקה. אני חושבת שצריך להסתכל על השוק של המשרדים לא בשנה, שנתיים, כי באמת בשנת 2017 בערך יהיה לנו 600 אלף יחידות שיגמרו, מטרים שיגמרו בתל אביב, אבל הפחד של האנשים כבר ב-2014 הוריד את זה לפחות מחצי. זאת אומרת, יש לנו התייסבות של השוק, אבל בסך הכל צריך להסתכל לאורך זמן. אסור להסתכל בשנתיים האלה שאולי יהיה לנו ב-2017-2018 טיפה עודף בשוק, אבל בסך הכל אנחנו צריכים לראות את זה בגדול ולא להסתכל על קטן, כי מדינה קטנה שנתיים לא קורה כלום. אבל אולי גם מילה אחת לגבי המשרדים. התוספת, דווקא עיריית תל אביב אומרת היום שבעצם יש לה משרדים שהופכים לדירות, בדיוק הפוך ממה שאמר קודם בן, ושבעצם צריך להגדיל את המשרדים, ותיקחו את כל בתי המלון היום, כל האזור של המער הישן של תל אביב, בעצם בנייני משרדים גדולים מאוד, כל האזור של בית גיבור, בית שרבט, שבעצם יהפכו גם הם למגורים או מלונאות, וזה יוסיף לנו למשרדים. זאת אומרת, אני לא רואה את הבעיה שתהיה בשוק המשרדים. אמן. תודה רבה.